טוב, זה זכה לכותרת נאום הבוגדים עם הרמזים כלפי ראש הממשלה נתניהו, כשברקע קריאות ביבי בוגד ונתניהו למעשיהו, ואחר כך בא פרק הגזענים, חבר הכנסת אמסלם. הסערה סביב דבריו של יושב ראש התנועה לאיכות השלטון, אליעד שרגא, נמשכת, ועוד מעט הוא יהיה כאן באולפן לרעיון, אבל קודם, הנה תזכורת. בשבוע שעבר, גבירותיי ורבותיי, הזכרתי לכם את אותה יד נעלמה שבגדה במולדת וכתבה את המכתב שמתיר לגרמנים עם כל המצרים צוללות מתקדמות. בגדו במולדת ושלא יספרו לכם שטויות. אף אחד לא יודע מי כתב את המכתב. מי כתב את המכתב? עורך הדין אליעד שרגא, שלום לך, לילה טוב. לילה טוב, ערב טוב. האם ראש ממשלת ישראל הוא בוגד? לא, אתה שמעת מישהו אומר דברים כאלה? לא, אני שמעתי אותך נואם נאום, עושה הפסקה מתודית, שומע את הקריאות ברקע, פירושו שהקהל הבין על מי אתה מדבר. לא, ממש לא, אמיר, אתה יודע, כשרוצים להפוך את הדברים ולהוציא אותם מהקשרם ולומר דברים שמעולם לא נאמרו, ולצערי לשמוע אותך אומר דברים שאני מעולם לא אמרתי, אז אתה יודע, זה סוג טוב, של... טוב, חדשגע, אני לא האדם היחיד שזיהה, שהבין ככה את דבריך. אמיר, לא חלילה אתה. Okay. אני אומר, המתווכי תקשורת, מה זה הבין? אליעד אמר את המילים האלה? לעולם לא. אני שאלתי שאלה אחת מאוד פשוטה, הכי פטריוטית שיש, הכי לאומית שיש, יש פה אירוע, שבו מכתב מכתב לאנגלה מרקל שמאפשר לרכוש צוללות חדישות למצרים, שבסופו של יום יפגשו צוללות ישראליות באותו ים, באותה זירה. אני לא רוצה לצלול לתוך פרשת הצוללות, לא, אני רוצה רגע להתעקש, כי אתה... אני רק רוצה לומר... לא, אבל אני לא רוצה שנצלול כאן במעט הזמן שיש לנו לתוך פרשת הצוללות. אני כן רוצה להתעכב על הנאום הזה, כי אתה בכל זאת עורך דין שבא יושב ראש התנועה לאיכות השלטון, עם נאום שהוא כתוב, ועושה את ההפסקות האלה, ושומע את הקריאות האלה מצד הקהל, כולם... ברור לכולם שזאת הייתה הכוונה. ממש לא ברור, אמיר. אני שאלתי, מי כתב מכתב? שמפקד חיל הים לא ידע עליו, שהרמטכ"ל לא ידע עליו, ששר הביטחון לא ידע עליו. זה מה שנאמר, אב ותו לא, אף אחד לא אמר שבנימין נתניהו כתב את המכתב, אף אחד לא אמר שאיש אחר כתב את המכתב. נשאלה שאלה הכי לגיטימית, הכי הוגנת, הכי פטריוטית שיכולה להיות. אבל הקריאות האלה, עורך הדין שרגא, בגידה, וכשאתה שומע ברקע ביבי, אתה לא עוצר, אומר להם, חברים, זה חמור, ראש ממשלת ישראל הוא לא בוגד, האיש שמגן על הביטחון של מדינת ישראל הוא לא בוגד. אמיר, אני אומר לך מראש שראש הממשלה לא בוגד, אוקיי? אני גם לא אמרתי את המילים האלה. עכשיו יש 10,000, 20,000 איש, אז מישהו צועק איזושהי צעקה, אני יכול להיות אחראי... בוא, אמיר, אני לא יכול להיות אחראי על מה אנשים צועקים, אבל אני בטח לא אמרתי את הדברים, ולכן מי שבא ואומר שאני אמרתי דברים שלא אמרתי, הוא פשוט משקר, כי אני לא אמרתי את הדברים. ואני חושב ששאלתי שאלה לגיטימית, שאלה שנוגעת בעצב הכי רגיש של החברה הישראלית, וזה ביטחון המדינה, ואנחנו בתור פטריוטים, ובתור האנשים שאוהבים את המדינה הזאת, וכל מה שאנחנו עושים ב-30 שנה האחרונות, זה רק לשמור על המדינה. זאת היא שאלה קריטית, כי בסוף, שחיתות היא איום קיומי אסטרטגי. שחיתות היא זו שמפרקת מדינה, ושחיתות כשמגיעה לעצבים ולמקומות הכי רגישים, כמו צהל, לצערי הרב, ומערכת הביטחון, בסופו של יום מביאה למזקים. אוקיי, אני רוצה ברשותך להתקדם לעוד חלק באותו נאום שלך מאז, הנה. מינוי חבר הכנסת דוד אמסלם ליושב ראש הקואליציה מוכיח ששום דבר לא נלמד, ששום דבר לא הופנם. ראש הממשלה חיפש לעצמו ומצא, חיפש ומצא פריון קסקסים ופס שכל וזב חותם שיוכל להמשיך לתקוף את המשטרה ואת הפרקליטות ובית המשפט העליון. אתה מסכים שהיה בזה ניחוח של גזענות בדברים האלה? למה? גזענות? כי כשאתה מכוון את הדברים כלפי אמסלם, עם הביטויים האלה שאולי שמורים בדרך כלל בניסיון להעליב דווקא מזרחים, אולי זאת הייתה כאן המטרה. תגיד, אתה לא מכיר רפי שכל אשכנזים, אמיר? אתה לא מכיר?
באמת. אני באמת רוצה, אתה יודע, זה חלק מהבעיה. לא, הבחירה הסלקטיבית, הבחירה הסלקטיבית הזאת, בבריון, כאשר מדובר בביטן ובאמסלם, היא ככה משהו מאוד סיסטמטי בהפגנות האלה, ואני גם רוצה להזכיר לך בהקשר הזה את ההצגה של השניים האלה כקופים. כלומר, זה לא שהטענה הזו ככה נפלה מהשמיים ביחס לביטן וביחס לאמסלם. בוא תשמע, תראה, אתה לא שמעת אותי אומר מעולם על אנשים קופים. לא שמעת אותי אומר. בית, כמו שאמרתי, הטענה הזאת, ותכף אפשר לדבר על הסגנון, ותכף נדבר על הסגנון, אבל בטח לא על גזענות, כי אין במילימטר גזענות. כי אמרתי לך, רפי שכל יכולים להיות אשכנזים, יכולים להיות ספרדים, יכולים להיות שמאלנים, יכולים להיות ימנים, יכולים להיות כל אחד ואחד. אז כך שלבוא ולטעון את הטענה הזאת, אני חושב שעושים עוול. ועכשיו לסגנון. דבר שלישי, כן, מאחר ואני אדם מעורב, כן, אבא שלי הוא חצי מרוקאי, אז אני הבן אדם האחרון שאפשר לבוא ולהגיד עליו שהוא בן אדם גזען, כי מה לעשות, לפי תורת הגזע, אני לא עומד במבחנים. אוקיי? והדבר האחרון, ופה גם, אתה יודע, אני, לאור העובדה שהתנועה מנסה לקדם שיח ראוי וראות בחברה הישראלית, שיח פוליטי, אני התנצלתי על המילה הזאת שאמרתי, בניגוד למה שהתנועה מנסה לקדם. עשיתי טעות, התנצלתי. שאלה לגבי ההמשך, תמשיכו לשתף פעולה עם אלדד יניב בהפגנות הקרובות, או שהנזק מבחינתכם הוא גדול? בוא, אנחנו פועלים מזה 30 שנה, אמיר. היינו שם בימים הראשונים של התרגיל המסריח, כשישבתי לבד מול בית הנשיא ושבתי רעב, אמיר, לפני 30 שנה, לפני 28 שנה, מרץ 1990, אז כולם... כן, אבל בוא עכשיו לימינו, אנחנו רואים הפגנה פוליטית שמתגלגלת כבר שבועות ארוכים. אז ישבו וצעקו לי פשיסט ימני קיצוני. כשאתה יודע, חודשיים לפני הסכמי אוסלו, כשזרקנו את דרי ואת פנחסי מהממשלה, יוסי שריד ודדי צוקר צעקו לי פשיסט ימני, כי בגללי השלום ייהרס. וכך היה כשפוצצנו את פרשת צאלים. עורך הדין שרגא, הזמן שלנו נגמר, לכן, אני שואל אותך לגבי ההפגנות בשבת הקרובה, אם תמשיכו לשתף פעולה עם אלדד יניב ומני נפתלי. בארץ ההפגנות הן מפוזרות. יש 20 מוקדי הפגנה. אנחנו ארגון לומד, אנחנו מקבלים את ההערות ואת הביקורת. לא חלילה שיש ברוטשילד אנשים מזוהים, אבל ניסו לתייג, ולצערי הרב כל דבר מתויג כאן ברוטשילד, במדינה הזאת. תייגו את רוטשילד כשמאל, שמאל קיצוני. אנחנו נזוז 500 מטר. אני משוכנע שגם אז ימשיכו וינסו לתייג אותנו. אבל ברוטשילד יש אנשים ראויים, יש אנשים נפלאים, יש ישראלים טובים ש... יש שם גם חלק שלו עם שלטי ה-BDS וכן הלאה, אבל זה... אני מסכים איתך, אמיר, לכן אנחנו לא שם. אני לא רוצה להיות מזוהה, אני לא BDS, אני לא קרן חדשה לישראל. אני פטריוט ישראלי, אוהב המולדת, אני חושב שאני מגן עליה במשך רבות בשנים, ואנחנו, אתה יודע, גם הפוליטיים והמפלגתיים, ואני מאוד מקווה, אתה יודע, עכשיו יאשימו אותנו, הרי אמיר, כל מה שלא, עכשיו יאשימו אותנו בזה ששברנו את המחאה, בזה שהתנתקנו, בזה שזה, אז כל מה שלא נעשה בסוף נושם במה ש... עורך הדין אליעד שרגא. אני מקווה שכולם יצאו, ואני מקווה שהמדינה תהיה נטולת שחיתות. זה כולנו מקווים, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו, אני מודה לך שהרחת אותי, אמיר. תודה.